יש מלא יהודים שחושבים, يعني אם התחילה העיקרות, זה אומר שאנחנו לא רוצים אותם פה, או מסרבים את החיים המשותפים. ההפך, דווקא בגלל שאנחנו רוצים לחיות ביחד, רוצים את החיים המשותפים, לתקן, צריך את העיקרות. כאילו זה לא יבוא על חשבון עם החבר, נראה לי פה הבעיה. זה שמכירים בעוול ההיסטורי המתמשך, זה לא אומר שעכשיו אנחנו מכינות את הספינות בשביל בדיוק. לגרש אותם החוצה. ממש לא. אלא זה צדק מעברי שחייבים בדיוק. לעשות אותו לעשות על מנת שנוכל. לעשות כדי שנוכל באמת לחיות ביחד כפי שצריך. צריך להכיר בעוולות. יפה, ערוס אל-בחר, ערוס פלסטין. לפני נפילתה הייתה יפה מרכז תרבותי ולאומי ערבי ופלסטיני. הופיעו בה גדולי האמנים של העולם הערבי. מאז הכיבוש עוברת יפה תהליך מחיקה וניסיונות של ניחוס תרבותי. אותם תהליכים עוברים גם עלינו, ילידי העיר הפלסטינים. יחד אנחנו נאחזים בסמלים ובזהות הלאומית הפלסטינית שלנו. اللي هي المركز السينتولوجي اللي كان سينما الحمراء اوكي تمام نحكي على على المراكز الثقافيه بيافا مراكز مش بس بيافا بكل العالم العربي كانت واحده من اهم مسارح اليوم ما فيش لها اثار بينما صار في عليها احتزوها كيلو شيخوته اوكي هكذا صح احتزوها كيلو عملوا نخوص للمبنى ولكل الهيستوريا شاتر تبنيت الصوت اللي مشت من فوق شايفه كتبت بالشلت شلون كان וזה התכתבו אותי בעיצוב המקורי של המקום. ואתם תראו בקומה שנייה מאיפה זה מגיע. אבל שוב, זה מהסינמה אל-חמרה הערבי המקורי. כמה כיסאות היה פה? מה זה? כמה כיסאות היה פה, ידוע? 1,200. זאת הפינה. וואו. אז זה המשיך כל הדרך למטה. זה המשיך כל הדרך לצד השני. כן. ובצד השני יש מסדרון שהוא בדיוק אותו דבר. לא יודעת אם אתה יודע, אבל כפי שהבנתי יש מלא, איך אומרים את זה? יפואים? יפואים. כן, שכאילו לא כזה קל להם להיכנס לפה, כי זה מזכיר להם את ההיסטוריה וזה. אז איך אתה מרגיש כלפי... אני דווקא, דבר? אני יכול להבין את זה לגמרי, כן? אבל דווקא בגלל זה אנחנו עשינו את התערוכה הזאת, אז להפך, דווקא את זה עשיתי בשבילם. אני, ברור לי שחלק מהחוויות הן גם מעולות בכאב. אני אמורה כאילו מאוד להתרגש, נכון? לראות את כל זה, אבל הרומנטיזציה שבעניין היא זאת שמכאיבה לי, כי בשבילי זה חתיכה מהזהות שנלקחה לי. עכשיו, אני באמת מעריכה את כל המשאבים, זה לא העניין, אבל זה רק מראה לי מה נחסך ממני, מה אני לא קיבלתי. היי, מעניינים. יא, מה שלומך? את מסתתרת לי עם הכובע והמשקפיים. שמתי לב שאת מכירה כל מיני אנשים, יהודים, ערבים, פלסטינים ביפו, אומרת להם היי, וגם יש לך עברית ממש טובה. אז כאילו, איך למרות כל הכאב, כל ההיסטוריה, שאת ליטרלי, אני... זה מול הפנים כל הזמן. את מרגישה את הכאב ואת הנכבה 24 hour. איך למד כל זאת? את מצליחה לחיות. שתי פלסטיניות בסיור נקבי. כן, קוראים לי חנן עבאס, אני עיתונאית מנצרת, וכן ביקשתי מאמוני שגרה ביפו, העיר המוערבת הכבושה, להראות לי אותה. מתברר שלמרות ששתינו חיות את הכיבוש יום יום, כל אחד חווה את הטראומה בצורה שונה מהמקום שבו היא גדלה. וואי, שאלה ממש מורכבת שאני... כאילו אחת עושה את האנפיסול? אני לא יודעת להגיד לך. זה שיטה הישרדותית, כן? כאילו אני באיזשהו מקום הרבה יותר נוח לדבר על העבר ממקום אינפורמטיבי. כי אחרת זה באמת מעמסה רגשית מאוד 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 גדולה. אוקיי, אז הלאה בתפותי על גוגל מאפס או אי תטביק תאני, וג'רבי אפחס יש אסם אל-מחל, רחי תשוף אם אסם אל-מחל בעצם הוא גן השניים. שאגב, אם תשאלי את היפואים מה השם, הם לא ידעו ש... או שלפחות הם לא יקראו למרחב הזה בשם הזה. ומה שכן, הם יגידו לך שאנחנו נמצאות בג'נת אל-גזאזה. זה בעצם השם של הגינה שבה התקפצו כל הפועלים מגזה
שבדיוק המתינו לטרנד שיעסוף אותם ויחזיר אותם הביתה. זה גם יפואים שיש להם קרובי משפחה ברזה ורז, ואנשים מרזה שיש להם קרובי משפחה ביפה, כי אם נתייחס שנייה לנקבה, חלק מאוד גדול מהיפואים בעצם גורש וחי היום ברזה. ואני רוצה שנייה להתייחס לשפה. היא אלמנט שיכול לבנות זהות מרחבית או גם לבנוע אותה ולמחוק זהות מהמרחב העירוני. בנצרת, בירושלים, תמיד יש קטע כזה, כשאנחנו קוראים למקום או שולחים כתובת, תמיד מתארים איך המקום נראה. לא אומרים, תגיע לרחוב מספר ככה וככה. אין סיכוי שמישהו ערבי יגיד לך, בואי, לא יודעת, רחוב ומספר X, שם Y. כן. אין לנו את זה. ונראה לי שזה קשור לעניין הזה של לבנות מציאות חדשה, ציונית, יהודית. זה מין אקט סרבנות, בוא נגיד. ההיאחזות שלנו במה שעכשיו לא קיים, אבל הוא קיים בתוכנו, בתפיסה של בזיכרונות. כן, אולי בהיסטוריה הנכבה הסתיימה, אבל אצלנו אנחנו עדיין חיים אותה בפנים.